איתנו. השוק 5 דקות, הים 10 דקות. וברוב של התושבים המקומיים הוא חושב שסגור היום בגלל פריידי, אבל ברוב החדש, אז הוא חושב שהכל פתוח. אכבן שקנה שכונה, אז הוא עלה... אבל לא היה לו אף פעם שום דבר? לא. שום דבר? כלום. התקף לב ראשון ופשוט מת, הלך לו למות? כן, אבל אחרי שהוא עשה את זה בעצמו. הוא רצה למות? למה הוא רצה למות? אם יקרה לו משהו כזה או סרטן הזה, הוא יתאבד. 500 כדורי שיניים. קובי, אני זוכרת שאת השיחה הפילוסופית שלנו ברחבל, באתנה. טוב, ספר. שהחיים ומה שאת עושה, אתה מבין, ואתה מתנגן. אני יודע, אני מור, שמה, אתה לא זוכר שדיברנו שאין לנו שליטה. ואני אומרת שיש בוודאי שליטה חלקית גדולה. ככל שהזמן עובר, אני רואה שזה פחות ופחות ופחות. זה לא, אז ביולוגיה וזה בסדר. אבל... לא רק ביולוגיה. נחמד מאוד, אהבתם. סלוניקי. זו הכנסייה הכי גדולה ביוון? נוגה? נוגה, זו הכנסייה הכי גדולה ביוון? כן, אדיוס דימיטריס. אדיוס סנטוס. בקלבה. מה זה? זה מקבל, קולט סאונד הכל. יש לי עכשיו תוכנה... דגלים בחצי התורן. במקומות אחרים ראיתי. וואלה. אולי זה יום שישי הזה. אולי זה מסמל משהו. בגלל זה גם במסעדות סגורות. איזה יום אבל אולי. זכית? אתה מכיר את השיחות האלה? לא. מה? תקשיב, אדוני, מזל טוב, זכית. אני מעביר לך את הזכייה. יש פה משהו, אני אומר לך, יש כאן איזה מיסה, אבל זה לא קתולי, זה נראה לי אורתודוקסי, כן. כאן. נו, מה אני עושה, את חושבת? עובדי אלילים. עובדי אלילים, אל תגידו לי משהו אחר. לא שונים מאחר מדוד יצחק ומדוד אחיו. אני אגיד לכם שתי מילים על הכנסייה. כן. רגע, חכי, אני... כן, מה את אומרת? המבנה המקורי נבנה בראשית המאה החמישית, נבנה מחדש במאה השביעית. הוא נפגע קשה ב-1919 משריפה, אבל כמה מהפסיפסים מהמאות השישית והשביעית שרדו. הם טעו. ב-1919
בהזמנה מעלי אקספרס, תראי, הם טעו בכותר, הביאו, לא מתאים. צריך לחפש את הפסיפסים. דימיטרוס הקדוש המגן של סלוניקי, הוא נע למעלה ב-303. הסלוניקי מעריץ אותו, בעיקר כמה שבין 1912, אז הוא פה לא היה בסוף תקצה. היא פשוט קובעת. עכשיו בואו נחפש את הפסיפסים. איזה פסיפסים? יש פה פסיפסים מהמאה השישית. מאה השישית. וואה, שכיסו את זה מטיח. כן, כיסו. יש כאן חלון עם חיידקים מרובים. מה הם שם? מה יש שם? תראי את הכיסאות, אה? מצד אחד מאוד צנועים, מצד שני נורא יפים. תגידי, זה לא מזכיר לך קצת את ניס? כן. אתה מסבר פסות בניס, נכון? כן, זה לא חבר'ה. לא יודע? אולי בפנים? תלכי לעבוד, מוטה. את תלכי לעבוד. מירי, אתמול הייתה... היום? אתמול הייתה צליבה, היום זה המוות של ישו. הוא לא נתלה. היום הוא מת. הוא לא נקלע. מירי יכולה לשיר לך את השיר אפילו שהוא שר על הקרוס. תשמע, מה שהוא אמר, הוא אמר... Yesterday it was crucifixion, today is the death of Christ. יש כאן אמפי. יכול להיות 2,500 שקל באפור. שקל, אני אומרת. זה משטח היה, למעשה. שם זה כנראה נערס. לא מבין, מה זאת אומרת משטח? מה? איך משטח? זה מלא. כל זה היה מלא? כן. ולמטה זה חלל, זה כמו בקולוסיאום, בכל המקומות האלה, זה כך. למטה היו החיות. העבדים והחיות. כן, הגלדיאטורים, אלה הלוחמים. עובר את כל המקומות, יפה, בדויק, יופי. מסביר מכל מקום. הגיע הלילה, אנחנו רוצים לחזור למלון. מסתכלים, הולכים למלון. וזה טוב, יאללה. מסביר, נתחיל, אני אומר לו, לאן אתה הולך? למלון, לא לבני, אבל המלון לא שם. מה? אני פה 5 פעמים ואתה אומר לי, עכשיו עוד פעם, הוא נכנס ללחץ מזה וזה צועק וזה. לא, בני, תסתכל, כמו שאנחנו עובדים ככה, והוא אומר לי, אני הולכת לשם, המלון פה 300 מטר. אני לא עם מפה ביד, לא הייתי בעיר הזאת מעולם. הוא אומר, אתה מטורף. מה אכפת לך? בוא נראה 300 מטר.